אני מחזיק ביד את מתת הקפאו, ניסיתי אותה, האמת מאוד אהבתי, שונה ממשחק מתקות רגיל, מביאה דברים חדשים למשחק, אבל משחק מהנה, משחק כיפי, שליטה טובה, המשחק מאוד מהיר, מתאמצים, בהחלט שווה לנסות, אני בעד. המשחק היה מצוין, הרבה אנרגיות יותר ממתקות, כי אתה קופץ מצד לצד, צריך לשלוט המון במחבץ שזה יותר ממתקה. מאוד נהניתי. משחק מאוד מענה, מאוד מזכיר סגנון של מתקות ברזילאיות, הוא נורא מהיר, מזכיר קצת טניס, גם המתקה מזכירה את הטניס, אבל המשחק עצמו מענה מאוד, מהיר מאוד. משחק מאוד מענה, משחק כיפי, מתקות מעולות. זה מוצר ישראלי, תתמכו, החבר'ה שלנו עשו אותו, קדימה, תתמכו, תעזרו.